הרגשנו שזה משהו, כבר לא משהו כל כך ירי מסיבי, זה היה משהו אחר לגמרי. עושים כוכבית, שישני, ילדה שחולה סרטן צערי. סגרת את החלומות של הממד, ניסיתי לא להעיר אותם יותר מדי. ואנחנו שומעים שכבר יש ירי כאילו בתוך הקיבוץ. לי חברי קטע תמונות יש באמת נשק בבית. נכנסתי לילדים, כלומר ראיתי שהם בסדר, לשים להם איזשהו טלוויזיה כזאת וטאבלטים, שיראו כולם טאבלטים, כל מיני כאלה. ואותה נקודה בעצם הם היו בממד, ואני בדלת מולם, סגורה. ובעצם אני, תוך כדי אני מבין שיש כבר הרוג ראשון, שזה היה דביר ואשתו שרצחו אותם בתוך הבית. הייתי משוכנע אני שומע ערבית, אני שומע יריות קרוב, אצלי, יותר גולה ממש, אני שומע את היריות, גם צעירים. קיביתי את הקשר, קיביתי את הכל, קיביתי את הכל הכל, ממש תממה. אני רואה את המחבל, אני לא הבנתי בהתחלה שזה מחבל באמת, אוטו ירוק כמו חייל, עם ציוד על הגב, עם RPG, אתה רואה שזה RPG, אני גם החזיק רובה, אתה רואה שמחזיק אותו ממש כמו מג, סתם זה היה איזשהו נשק אחר, אבל משהו שקרוב לזה, ופתחתי את הדלת, יריתי, ראיתי שהוא נפל, וחזרתי חזרה. נעתי את הדלת, חזרתי חזרה, וציפייה שהוא יבוא אליי, אמרתי שזהו. לא, אז אני בעצם עושה את המתנהל בחוץ, אני תמיד יוצא לעצמי בעצם, אני נלחם עם כל מיני כוחות, הגיע פתאום איזשהו כוח של גם כמקריות, כאלה ילדים, אתה רואה, ראיתי שזה לא איזה כוח צבא של קרקל או משהו כזה, לא עכשיו איזה כוח משמעותי שאתה אומר, אוקיי, הצבא הגיע, כמו שאני אמרתי לעצמי, אוקיי, זה... זהו, בשלב הגיע כבר כוח של מטכ"ל בהתחלה, שפלברתי לכוח של מטכ"ל, שאלו אותי גם כן, זה הכל כך זמן, זה לא עושה את זה הכל, עכשיו, תור שנייה נגמר, זה ארוך, זה יום שלם. היו פצועים פשוט, בקשו לפנות אותם. ואז ממש הייתי קרוב בלראות באיזה 20 ומשהו אנשים, כאילו, הייתי פשוט קרוב. אבל עכשיו אני... ברוב ה... כמעט אני אומר, כמעט הייתי יכול להרוג אותה. כי לא ידעתי שזה הם. בשלב מסוים הביאו כבר איזשהו תחפור כזה, ממש להרוס את הבית כדי להתנס, כדי להדרך את המחבר, שהוא סיר לחץ כזה. זהו, בינה לי בלילה, ב-12 נראה לי בלילה, של אותו יום באתי שגיל נהרג, בכלל אמרה לי. צריכים להבין, כך זמן להבין בכלל מה קרה, בבית. גם נגיד שבעה זה לא שבעה, זה לא זה, זה לא, הכל מאוד... ושזה נגע בכולם, אבל עדיין יש לך את העצב הפרטי שלך וכל הסיפור המאוד גדול הזה, אתה אומר שהכל נבלע בתוך זה.